אני הלכנו להשקיע את החצי שעה הקרובה, לדבר קצת על מוס, קצת על דיזיין, קצת על קוד, וככה על כל מה שביניהם. בעצם מה שאני מדבר עליו בחצי שעה זה ההבדל בין קוד טוב לקוד רע, מה שאני קורא. כאשר מה שילווה אותנו לאורך כל ההרצאה זה בדיוק הפער הזה, אז אני אגיד עליו במילה, מה שהציור אומר, לפחות מה שאני התכוונתי, קוד טוב זה קוד שעושה לנו כסף. קוד שעושה לנו כסף זה קוד שלמשל, כתבתי את התוכנה ועכשיו הלקוח, כתבתי תוכנה ועכשיו הלקוח רוצה מודיפיקציה, רוצה שינוי, רוצה שיצור, רוצה עוד דבר בתוכנה. אם אני יכול לתת לו את זה בעשר דקות עבודה ולתת לו יותר ממה שהוא רצה, זה אומר שיש לי לקוח שמח, קוד עשה לי כסף, קוד טוב. קוד רע זה קוד שכתבתי את התוכנה, ועל הכל כך מגן אני איזה שינוי, מודיפיקציה קטנה, כן, הסיפור, אותו סיפור כמו בפסקה הקודמת, רק שהפעם אני פתאום מתחיל לתרץ. לא, תשמע, אתה רוצה את הנתונים שאני אעלה אותם? לא, תשמע, אבל יכול להיות, זה קוד רע. אוקיי, זה מאוד מאוד קל לזהות קוד רע ברגע שיש לכם לקוח שמבקש מודיפיקציות, זה מאוד מאוד קל לזהות, והחוכמה היא לזהות קוד שהולך להיות רע עוד לפני שהלקוח מבקש את השינוי, כלומר בתחילת הדרך. או אפילו אני אגיד יותר מזה, להימנע מקוד רע. אז דרך אחת שנקרא לה להימנע מקוד רע או לעשות את הקוד שלנו יותר טוב ויותר כיפי, זה נקראת Object Oriented. הרעיון של Object Oriented אומר, בואו ניקח את הקוד שלנו, מה שאנחנו עושים, בואו ניקח את המידע, הדבר שאנחנו עובדים עליו, נשלב אותם יחד, נזרוק את זה בפייל מסוים, נקרא לו PM-File, והפייל הזה יהיה בערך בין 80 ל-100 שורות, עדיף קצת פחות מ-80, זה אפילו יותר טוב מאשר קצת יותר מ-100, אבל זה הסדר גודל, והפייל הזה יתעסק אך ורק בטאסק אחד ספציפי. ואם המערכת שלנו תהיה מורכבת מהרבה פיילים כאלה, אז בלונג טרם, כשלקוח ירצה שינוי, יהיה לנו מאוד קל לתת לו את השינוי הזה. זאת החשיבה, נגיד ככה, שעומדת בבסיס של Object Oriented כדבר טוב. Object Oriented לא מתאים לכל האנשים בעולם, בפרט אם אתם כותבים סקריפטים בפרל, גיבויים של כל מיני דברים שקשורים לסיס-אדמינים, ואתם עושים סקריפט של, לא יודע, 150 שורות שכתבתם אותו, ואף אחד לעולם לא ייגע בו יותר, כי הוא פשוט יעבוד לנסח. אז אולי Object Oriented לא בשבילכם, וזה בסדר. Object Oriented יהיה מאוד טוב בשבילכם אם אתם עובדים, כותבים קוד ש-other developers השתמשו בו. וזה נכון במיוחד בפרל, כי אם עשיתם קוד ש-developers אחרים השתמשו בו בפרל ולא עשיתם object oriented, אז כנראה זיבלתם להם את מרחב השמות, שזה משהו שאתם לא רוצים לעשות. דבר שני, סביבה משתנה. אם הסביבה שלכם לעולם לא תשתנה, אם יש לכם שרת שאתם אומרים, קניתי עכשיו שרת במלא כסף, והוא הולך להיות איתי ל-500 שנה הקרובות, והשרת הזה, הארכיטקטורה שלו תישאר אותו דבר, אני לעולם לא אקנה לדרייבר 50, אני לא... אוקיי, בסיס, הכל בסדר. אבל ברגע שאתם מדברים, או ככל שזמני השינוי של הארכיטקטורה שלכם יותר גבוהים, דגש אם אתם עובדים מול לקוחות, כי לקוחות יש להם נטייה קצת מעצבנת, שהדעה שלהם משתנה לעיתים מאוד קרובות, אז בסיטואציות כאלה, Object Oriented יכול לחסוך לכם עבודה, לחסוך לכם זמן, ולעשות את זה שלכם יותר רעיד. כשאני מדבר על Object Oriented ופרל, אם מישהו, נגיד, 1998, והייתי אומר, אוקיי, Object Oriented פרל, בואו נעשה את זה, let's do it. אז אותו בן אדם שהיה ב-98, אני מסתכל עליי ככה ואומר, מה? עכשיו נכתוב את כל הפונקציה new לקונסטרקטור ובלס וכל זה? כלומר, פרל שבא מהקופסה, פרל 5, שיצא ב-94, אז פרל 5 כלל תמיכה די עלובה ב-Object Oriented. היית צריך לעשות את הכל לבד, היית צריך לכתוב את הקונסטרקטור לבד ולכתוב מה זה ירושה בכוחות עצמך ולכתוב מה זה אינטרפייסים לבד, ולא היה ז'רגון של דיזיין. ולתוך הסיטואציה הזאת נכנסו, או נגיד ככה, נכנס פרמורק שנקרא מוס. בעצם נותן לנו, מכניס טרמינולוגיה, ז'רגון, אובג'קט אוריינטד לתוך פרמורק. מוז נותן לנו Object Oriented Framework שהוא סטייבל, הוא פה מ-2006, די הרבה שנים וזה here to stay. אנחנו היום גרסה כבר 2.0, לא יותר, גרסה 2 נקודה משהו, כן? והוא יהיה איתנו כנראה להרבה זמן.
מה שמוס הוסיף לתמונה היחסית לאובייקט אוריינטד שהיה לפני מוס, זה את הטרמינולוגיה. להגיד, קלאס A יורש מקלאס B. קלאס אינטרפייס C, או קלאס A מממש אינטרפייס C. כל הדברים האלה לא יכולת להגיד אותם בפר, ובמוס אתה כבר יכול להגיד. כלומר, לכתוב אובייקט אוריינטד לפני מוס היה מאוד מאוד קשה. הייתם צריכים המון המון קוד, בוילר פלי קוד, חושבים הרבה קוד כדי להגיע לדברים, והיום זה הרבה יותר קל. אז למה אני מתכוון כשאני אומר הרבה יותר קל? נגיד שלא ראיתם מוס אף פעם בחייכם, כמה אנשים לא ראו מוס אף פעם בחייכם? ותרגע את השירות, אתה אומר, מה אכפת לך, זה משחק. תורידו את הידיים רק אלה ש... כאילו, תשאירו עדיין למעלה אלה שראו אובייקט אוריינטד. כלומר, ראיתם אובייקט אוריינטד בלס ולא ראיתם מוס. אז... אליכם שכתבתם סאב ניו בכוחות עצמכם וכתבתם אובייקטים אינסייד אאוט כמו סושי ועשיתם את כל הדברים המצחיקים, אז במוס יש לנו ז'רגון חדש, יש לנו בעצם טרמינולוגיה שמדברת על אובייקט אוריינטד. ומה זה אובייקט אוריינטד? אובייקט אוריינטד אומר קח קוד, קח את הדברים שהמחלקה עושה, יש לנו קלאס, קלאס יש לו פעולות, זה הפונקציות שלו, ויש לו דאטה ממברס, המידע שהקלאס עובד עליו, ובואו נראה איך אנחנו כותבים את הדבר הזה בפרל בצורה נחמדה. אז אתם יכולים לראות או שזה יצא לי קטן מדי? אז לדוגמה, מה שאנחנו רואים בחלק העליון, package person use move אומר בואו נגדיר קלאס בשם person. והקלאס הזה בשם person יש לו שני data memberים, name ו-age. עכשיו זה נורא נחמד, כי אתם כבר לא צריכים להגדיר רפרנס להאש אנונימי ולשים עליו דיפולטים ולעשות קונסטרקטור שאולי יקבל. לא, אתם פשוט אומרים has name וקיבלתם כבר את כל הרפרנס הזה לקלאס על כל הדברים שאתם קוראים. וhas age וקיבלתם את כל הדברים שאתם קוראים. כלומר, ארבע שורות האלה מייצרות לי מחלקה, מייצרות לי שני data memberים ומייצרות לי פונקציות של getter וsetter על חלק מהממברים האלה לפי אטריביוטים שנתתי לממברים. אנחנו יכולים לראות כאן אלה שיושבים בשורות קדמיות ואלה שלא, אז אני אקריא שהב קיבלה עוד פרמטרים, למשל is, ro או rw. is יגיד לנו איזה דברים אני רוצה לג'נרט, האם אני רוצה לג'נרט גטרים בלבד או גטרים פלוס סטרים. קיבלה גם is עוד אטריביוט שאומר type constraint. type constraint דבר שלא היה קיים בפרל, לא הייתם יכולים בפרל להגיד אני רוצה ששדה מסוים יהיה רק מספר או רק טקסטואלי. אז מוס הביא לנו את הז'רגון הזה של type constraint כדי שנהיה יותר חכמים לגבי האינפוטים שאנחנו מקבלים. מבחינת שימוש, השימוש בקלאס מוסי הוא אותו הדבר בדיוק כאילו הקלאס הזה לא היה כתוב במוס. זה מגניב, כי זה אומר שמי שמשתמש בקלאס שלכם לא צריך לדעת שהקלאס שלכם משתמש במוס, והכל פשוט use person, person חץ new עם הפרמטרים שאנחנו מעבירים בתור דיקשנרי, יש לנו פה ולידציה בפרמטרים, והדפסה של פי חץ נאם זה פונקציה. זה נראה כמו קריאה מהאש, אבל זה לא קריאה מהאש, פי חץ נאם זה פשוט הפעלה של פונקציית הגטר נאם על אובייקט. זאת אומרת מ-5.6. אני חושב שחלק מהפונקציונליות לא נתמכת ב-5.6, יש שם support matrix וסקייל באתר שלהם, אבל יש ירוקים ב-5.6, יש יותר ירוקים ב-5.10, סייזה לא 6. סייזה של 5.10, סייזה ממני. הדבר השני שיש לנו באובייקט זה פונקציונליות, והפונקציונליות באובייקט מוס היא אותו הדבר כמו שאתם כותבים ללא מוס, זה בגלל ש... זה היה בסדר. כלומר, אתם כותבים פונקציה, פונקציה בפרל זה סאבורוטינה, הפונקציה הזאת מקבלת את האינבוקנט בתור הפרמטר הראשון, כלומר, הדיס ארגומנט, הדבר שהפונקציה רצה עליו, אין מילה שמורה דיס בפרל. לכן אנחנו משתמשים ב-myself שווה shift בדרך כלל בשורה הראשונה של פונקציה שהיא מתודה, זאת אומרת, תן לי את הארגומנט הראשון, אני מניח שהפעילו איזה כמו מתודה, לכן זה האינבוקנט שלי, זה הדיס שלי. אני אקרא לו דולר סלף כי אני בא מתרבות פרלית ולא סי-פלס-פלסית, אבל זה סתם שם, אפשר היה לקרוא לו בכל שם שאתם תרצו. ומפה אנחנו יכולים להמשיך לעבוד איתו. הדפסה של סלף חץ ספיד, לקרוא לפונקציות על האובייקט הזה, כל
כל הדברים שהייתם עושים עם דיס בשפות אחרות, אתם עושים אותם פה עם הסל, זה בעצם האינפורקס. אז אם אני אפעיל את הפונקציה go, מה שיופס לי זה ברום ברום, והמהירות של המכונית במקרה הזה 10. אז מה מוס נותן לנו? שוב, אני לא... יש המון במוס, אני מעריך עליו יותר מדי. מה מוס נותן לנו? מוס נותן לנו new method, כל העבודה שעשינו בלכתוב קונסטרקטור לבד, שהיינו עושים אותה, לא עושים אותה יותר. זה מדליק, זה המון קוד שאנחנו לא כותבים. באופן כללי, לפחות זה יצא מפרל על good code versus bad code, אז good code, כלומר קוד טוב, הוא כזה שלא כתוב. כמה שיש פחות קוד, יש פחות באגים. יותר קל לשנות, כי לא כתוב כלום. אז אין לכם נכון. כמה שיש יותר קוד, הוא יותר רע. יותר קוד זה אומר שאתם מניחים יותר דברים, אתם עושים יותר באגים. אז תכתבו כמה שפחות, וזה מסודר לכם. use trick ו-use warnings, אתם מקבלים אותם מהקופסה. כלומר, ברגע שקלאס שלכם עושה use moose, הוא גם מקבל use trick, use warnings במתנה, שזה נחמד מאוד. אתם מקבלים tag validation. tag validation זה עניין די מעניין, כאילו די כיפי. לפני מוס אני לא חושב שמישהו עשה טייפ ולידיישן בפר. כלומר, אם מישהו כתב, אולי זה רק אני, אבל כשאני כתבתי קלאסים אובג'קט אוריינטד בפר, לא הייתי משקיע את האנרגיה ולכתוב, אם לא קיבלתי משהו שהטייפ שלו הוא ככה וככה, אז אני אעשה אקספשן כזה וכזה. לפעמים הייתי במצב רוב, הרוב המקרים לא הייתי. יש פרמס ולידיישן. נכון, היה. כן. אז לא הייתי עושה את זה, ולא הייתי משתמש בפרנס ולידייט גם. אבל ברגע שיש לי את מוס ושזה כבר בילטין בתוך הפריימוורק, פתאום אני עושה את זה. וזה אומר דרך לארגן את הקוד שלי בצורה שיותר נחמדה, יותר נוחה, יותר טובה, יותר אובג'קט אוריינטד, פחות טוב. מפה, עכשיו שאנחנו מכירים את מוס ואנחנו יודעים את הכוח שלו, אני רוצה לדבר על אובג'קט אוריינטד דיזיין, או בפרט על הרעיון של Object Oriented Design Patterns. עכשיו, Design Pattern, באופן כללי, תבנית עיצובית, היא פתרון לבעיה, נגיד ככה, פתרון לבעיה שנתקלים בה הרבה, שהיא בעיה אבסטרקטית, זה לא בעיה שהיא קונקרטית, שבנויה על למידה מניסיון של אנשים שהם אקספרטים. כלומר, אנשים שהם מומחים, שעבדו המון מערכות וראו המון דיזיינים שונים, שמו לב שיש דברים בדיזיין שחוזרים על עצמם. אז הוא אומר, אוקיי, מדליק, הנה בעיה עיצובית שחוזרת על עצמה, אולי אני יכול לכתוב על זה ספר. ובתוך הספר, אגב, תראו על זה ספר, הוא נקרא דיזיין פאטר, זה מה שאתם רואים בשקר. בתוך הספר הזה הם פשוט יכתבו קטלוג של המון בעיות עיצוב שנתקלו בהם, והפתרונות, נקרא לזה פתרונות בית ספר, שהגיעו לבעיות האלה. למה שמעניין אותי בכלל? למה מעניין אותי לשם את זה? למה אני לא רוצה לפתור לבד את הבעיות? הרי אני דיבלופר, הדבר שאני הכי אוהב בעולם זה לפתור לבד בעיות. אני חושב שאם אני נתקל בבעיה שמישהו כבר פתר לפניי, ואותו מישהו שפתר לפניי כבר פתר אותה בערך 10 פעמים, ב10 הקשרים שונים, ומתוך 10 פעמים האלה פעמיים עבדו, ועוד 8 פעמים לא עבדו. כלומר, הוא פתר אותה ב10 דרכים שונות, 8 מתוכם לא עבדו, ועוד פעם אחת עבדה, ולכן הוא צריך לעשות אותה פעמיים. אז תקחו את הניסיון של השנים הזה, תגידו, מה אני מעדיף? לפתור את זה בעצמי ולקחת את הסיכון שהפתרון שלי לא יעבוד, ואז הלקוח שלי יתקשר ויבקש את הפיצ'ר של לקחת את הדאטה מאתר אינטרנט במקום מקובץ אקסל ופתאום אני אגמגם, או לקחת פתרון שמישהו ניסה אותו, בנה אותו, על יותר ממערכת אחת, וזה הצליח. יש לנו אינטרס לעבוד עם פתרונות מוכחים, מוצלחים, שעבדו, פשוט בגלל שזה שהם עבדו, זה מגדיל את הסיכוי שהם יעבדו גם בבעיה שלי. Object Oriented Design Pattern, הוא tested, proven, development paradigm, speeding up development process, זה מה שאני רואה פה, וזה נחמד. מה שאני רוצה לעשות בדקות הקרובות, לעבור על מספר design patterns כאלה, כל design pattern בעצם יש לו את הבעיה שעומד מולה, לעבור על מספר design patterns כאלה ולראות איך אני יכול במוס, בפרל, באפליקציה גדולה, לממש את הפאטרן, לפתור את הבעיה לפי זה. מבנה של תבנית, כשאנחנו מדברים על design pattern,
אז מבנה של כל פאטרן מחולק לנאים, שם התוכנית, פרובלם, הבעיה שאנחנו מנסים לפתור, זה הגיוני, סולושן, הפתרון, זה יכול להיות החלק המעניין ביותר, והקונסיקוונסס, שזה למעשה החלק המעניין ביותר, למה, מה ה-ups and downs של הפתרון הזה? אוקיי, אז בחרת לעשות פתרון ככה וככה, מה אתה תרוויח מבחינת זמן ריצה, מבחינת זיכרון, מבחינת ביצועים, מבחינת לאיזה מקומות יתאים, איפה אתה עלול להתנגש עם דיזיין פאטרן חוזרים? כל הדברים האלה רצים בקונסיקוונסס. והספר הזה שאני ראיתי אותו בשקף הקודם, פשוט עובר, יש לנו 23 תבניות, פשוט עובר על כל אחד, משמים עוד ועוד ועוד טקסט, סביב הארבעה האלה, name, problem, solution, אלה הקצרים, וקונסיקוונסים, דיונים ארוכים, למה לבחור אחת, למה לבחור את השנייה. אם אתם לא מכירים את הספר הזה, אני ממליץ לקרוא אותו, אני ממליץ. הבעיות שאני הולך להתעסק איתן, או התבניות שאני בחרתי להציג, הן חלק מתוך התבניות שיש שם בספר, וכל אחת מהתבניות אני אגיד מילה על הבעיה, על הפתרון, על consequences, ככה לפי ה... איך אומרים לפי הספר? והתבניות מחולקות לשלוש קבוצות מרכזיות. קודם כל יש לנו קבוצה הראשונה של תבניות creational, של התבניות שמתעסקות בבעיות הקשורות ביצירת אובייקטים. מה זה בעיות הקשורות ביצירת אובייקטים? כמה אובייקטים אני רוצה לייצר? האם אני רוצה שיהיה לי אובייקט אחד במערכת, חמישה אובייקטים במערכת? האם אני רוצה שליטה על כמות האובייקטים שאני מייצר? האם אני רוצה לייצר אובייקט פול, לעבוד עם איזושהי בריכה של אובייקטים וכל פעם לקחת אחד אחר מתוך המאגר, מתוך הפול? האם אני רוצה לייצר את האובייקטים שלי בצורה מדורגת? למשל, אם אני מדבר על XML, אנחנו נייצר איזשהו... האובייקט XML, עץ XML הגדול, ייבנה בצורה מדורגת. צומת צומת עד שנקבל את האובייקט במלואו. אז כל, בוא נגיד, כל מה שקשור ליצירת אובייקטים שעולה בקטגוריה הראשונה. קטגוריה השנייה, התנהגות, זה כל מה שקשור ליחסים בין אובייקטים או מחלקות שונות. הרעיון הוא למשל אובזרבר שמדבר על מה קורה כשמחלקה אחת, כשאובייקט מחלקה אחת משתנה, איך זה משפיע על אובייקט ממחלקה אחרת. לחצתי על צ'קבוקס בגוי, איך זה ישפיע על המודל שלי? כל מיני שאלות כאלה. אלגוריתמיקה, יחסים בין מספר מחלקות או בין מספר אובייקטים כשאנחנו מדברים על אלגוריתמים וכו'. בקטגוריה השלישית, structural, יחסים מבניים. הקטגוריה הזו מדברת על יחסים בין אובייקטים ומחלקות שקשורים למבנה של האובייקט או של המחלקה. כלומר, איך שתי מחלקות או שני אובייקטים ממחלקות שונות יתאגדו יחד ליצירת מבנה שהוא מורכב יותר או מעניין. בואו נעבור ככה לקטגוריות מבחינת creational patterns, כל מה שקשור ליצירה נכנס לי פה בקטגוריה הזו, והרעיון הוא לקחת את הלוגיקה של יצירת אובייקטים להוציא אותה החוצה. שתי תבניות שאני אראה קשורות לפה זה פקטורי וסינגלטון. נתחיל עם סינגלטון. הרעיון של סינגלטון אומר דבר כזה: אני נמצא באיזושהי סיטואציה שאני צריך רק אובייקט אחד במערכת. למה? כי אני רוצה לבצע למשל שליטה על גישה למשאב משותף. יש לי קובץ לוג, שאני רוצה שמכל המערכת יוכלו בקלות לגשת ולכתוב לקובץ לוג הזה, אבל אני לא רוצה שבכל מקום המערכת יצטרכו לדעת מה שם הקובץ לוג, ולצור אובייקט, ולחשוב איך לסנכרן בין קלאסים שונים שכותבים לתוך הקובץ, ואם יהיה לי השחתה. המטרה של סינגלטון היא בעצם לוודא שיש לנו אובייקט אחד בלבד בתוך המערכת, מתוך סוג מסוים, והאובייקט הזה ישמש אותנו להרבה פעמים לריסורס שיירים, איזשהו ריסורס שיש לי מעט ממנו. איך הייתם כותבים סינגלטון אם אתם למשל בשפה אחרת, C++, Java או משהו כזה? אז מה שהייתם עושים, הייתם מגדירים משתנה סטטי, והייתם מגדירים במחלקה פונקציה סטטית של המחלקה שתחזיר את האינסטנס כל פעם, והייתם כותבים את הדברים. אם אתם בפרל, אז מטבע הדברים אתם לא אוהבים לכתוב קוד, כי אם... כלומר, כן, אני הבנתי את זה. אם אתם הייתם אוהבים לכתוב יותר מדי קוד, אז לא הייתם באים בפרל. הכיף בו זה פשוט לכתוב פחות. פתרון שלנו בהיבט של מוס, דבר שנקרא extension, מוס extension. מוס הוא כלי שניתן להרחבה
די בקלות, ודי הרבה אנשים עשו לו הרחבות. אחד הרחבות האלה נקראת מוס x נקודותיים נקודותיים סינגלטון. והרעיון הוא פשוט, אם אתם רוצים לקחת מחלקה ולעשות אותו סינגלטון, כל מה שתצטרכו לעשות, אפשר? באמת, ממש במשפט וחצי, אני רואה, במעט שאני הסתכלתי על מוס, יש פקג'ינג עם מוס ועם מוס X. אז מה, איך? מוס X זה extension. ומה זה המוס, תחת מה שתחת מוס עצמו? אני מבין שראיתי כמה כאלה שהם מוס קודם כל על משהו. אני חושב דברים של מוס, דברים שבאים איתו. חלק ממוס, כל משהו חלק ממוס ומוס, זה כל משהו כהרחבה שאתה יכול לעבוד בלעדיה. אז מוס X יש אותה פוטנציאל שלו, למשל אתם צריכים להתקין אותו בנפרד, להתקין אותו מסיפן בנפרד, אבל ברגע שעשיתם את זה, ויש לכם איזשהו אובייקט, מחלקה לוגר, שמייצר את לוגר אובג'קטס, ואתם רוצים שהלוגר אובג'קט הזה יהיה סינגלטונים, כלומר אתם רוצים שיהיה רק אחד כזה במערכת, למשל כי הוא פותח פייל ומנהל גישה לקבצים ואתם לא רואים לו לדאטה בייס, אז אין לכם שום בעיה. Package logger use moose x נקודה נקודה סינגלטון, עכשיו תגדירו את כל הפונקציות שלכם. מפה והלאה, בתוך main או בתוך כל package אחר, או בתוך כל קלאס אחר שאתם תגדירו, יש לכם תוכנית של 1,000 קבצים, לא משנה מאיזה קובץ, תכתבו את זה. כלומר אתם צריכים לכתוב logger חץ instance. עשיתם את זה, הגעתם לאותו האינסטנס הספציפי של הלוגר, ופשוט יצרתם אם אתם מתבלבלים, אתם אומרים, נו, אני מתכנת עם אנשים טמבלים, שכל מה שהם עושים, הם מתבלבלים, הם קוראים לניו, הם לא יודעים מה זה אינסטנס. זה לא נורא, כי ניו גם מביא לכם את אותו האינסטנס ממש שאינסטנס מביא לכם. אז אם תעשו ניו זה גם יעבוד, אם תעשו זה לא מומלץ, כלומר זה יהיה דפרקייטד, הצפי הוא שבגרסות הבאות הם כבר לא תוכלו לעשות את זה, אבל בינתיים ניו עובד, אינסטנס עובד, ואתם מקבלים פשוט את הרפרנס. אתה יכול אולי לרשות קצת על דוגמה עם ירושה ומוסיק סינגלטון? ירושה ומוסיק סינגלטון, מה הכוונה? כאילו יש לי קלאס שיורש מקלאס שהוא סינגלטון. אתה בטח תרצה לקרוא לה, אני לא יודע. כי אחת השאלות הקלאסיות שאני מכיר ששואלים למשל סתם אנשים שדברים רוצים יותר זה למה לא להשתמש בסטטיק איזשהו אובייקט סטטיק. והתשובה הזו בדרך כלל זה שאתה רוצה לשמוח בירושות, אני בעבר את הנושאים לך. כן, אני אדבר עוד קצת עוד מעט על ירושה, אני בגדול לא עושה ירושה. זה דיזיין תבנית גרועה מאוד ירושה. אני אדבר על קצת, אני מקווה שיהיה לי זמן לדבר קצת על התאורטיבות. אז אתה משתמש ב... אני אצטרך לעשות יוז מוסיק גם באובייקט פלוגר שלי? בתוך אובייקט פלוגר זה יוז מוסיק. אתה משתמש באובג'קט אוריינטיישן רק בשביל גייט אנקפסולשן, לא מעניין אותך באמת כל האפשרויות של ירושה? בטח שמעניין אותי, אבל ירושה היא רק דרך אחת לייצר יחסים בין מחלקות שלקחת בעצם פונקציונליות ולחסוך רירייט של קוד. יש עוד שתי דרכים מרכזיות במוס, זה דלגיישן וזה רולינג, ושתיהן עדיפות. אני מקווה שאני אספיק להגיד כמה מילים. דוגמה נוספת למקום שבו מעניין אותנו to abstract away, להוציא החוצה את ההתנהגות של initialization, זה factory. זאת אומרת, אני רוצה להיות מסוגל לייצר אובייקטים, אבל אני רוצה שכל הלוגיקה של ייצור האובייקטים שלי תהיה רחוק באיזה חור ולא בכל המקומות במערכת, כלומר, ניו הוא לא good enough. מתי זה יכול לקרות? זה יכול לקרות למשל שהיצירה של האובייקט היא תלויה בתנאים סביבתיים. בואו ניקח דוגמה שיש לנו קוד שהוא OS related, שהוא תלוי מערכת הפעלה. יש לי אובייקט אחד, win32 config, רלוונטי לווינדוס, ואובייקט שני, יוני config, שהוא רלוונטי ליוניקס. אני רוצה לקבל באיזושהי דרך אובייקט שיהיה, נקרא לזה, אני מוכן לעבוד איתו באותו האופן, לא אכפת לי מי משניהם קיבלתי, אני רוצה שהם יתנהגו אותו דבר, ה-Win32 קונפיג וה-Uni-Config, אבל אני בשום אופן לא רוצה לעשות ניו על אחד מהם, אלא יותר נכון, אני רוצה שהניו עליהם יהיה באיזה מקום רחוק, נידח וקצר, קל לשינוי. אז
מוזמן שיהיה לי לעשות את זה על ידי הגדרה של רול, או על ידי שימוש מסוים ברול, בתור אינטרפייס. הרעיון של רול, רול נותן די הרבה דברים, אבל אחד הדברים שהוא נותן זה יכול להיות כמו אינטרפייס, אתם יכולים להנדיר רול, ובואו להנדיר איזה פונקציות אתם דורשים שהאובייקט שיממש את הרול יבצע. במקרה הזה, אני הגדרתי שלוש פונקציות שמעניינות אותי. Debug mode, native separator, ו-root file system. שלושת הפונקציות האלה, הן מאוד רלוונטיות שלי לקונפיג נמיה, הן שונות בין Windows ל-Unit, טוב, אז מה אני אעשה? אז אני אבנה מחלקה שנקראת config factory, שיהיה לה פונקציה build config, שכל מה build config עושה, אני אומר, טוב, אם אני בווינדוס אני אחזיר אובייקט של Windows, אם אני ביוניקס אז אני אחזיר אובייקט של יוניקס, אני יכול לשאול איזה משתנה מצחיק בפרל, לאיזה מערכת הפעלה אני, וזה, כן, סוג של יעבוד. העניין הוא שהקוד הזה עם המשתנה המצחיק ועם ה-given when, אני לא רוצה אותו במקום מרכזי בתוכנית. אז אני מייצר אותו בתוך config factory, קלאס אחר נפרד, וגם ה-Unix Factory וגם WinConfig, שני הקונפיגים בעצם ממשים את הרוב. עכשיו כשאני בתוכנית הראשית, לא מעניין אותי אם קיבלתי משהו שהוא Unix Factory או משהו שהוא Windows Factory, Unix Config או Windows Config, זה לא מעניין אותי. אני עובד עם שניהם אותו הדבר, ושניהם דרשתי שהם ממשו את הרוב, לכן מובטח לי ששניהם יהיו להם את אותם הפונקציות, ואני יכול פשוט להפעיל את הפונקציות האלה על כל אובייקט שקיבלתי. איפה הקשר לרול? לרול. הרול בעצם מאפשר לי לוודא, להגדיר אוסף של פונקציות, שאם איזשהו קלאס... כן, שחייב אותה חייב לממש, אבל... כן. לא נתתי את ה... איך זה נקרא? את ה... מימוש של ווין קונפיג ושל יוניקס קונפיג בתוכם הם צריכים to consume the role, הם צריכים לממש את הרול. זה אומר בדיוק אינטרפייס, בדיוק שאלות עד פה, יצירה של אובייקטים. ברשותכם אני אדלג מספר שקפים, אני מדלג שכתבתי את המצגת הזאת, אני אדלג מספר שקפים להגיד כמה מילים על structural, דילגתי על ה-behavioral, על structural, על מבנה של יחסים בין מחלקות, כי באמת חשוב לי לפחות להתייחס ליחסים האלה בין ירושה לרולים לקומפוזישן, שאני חושב שזה אחת התבניות שהופכות את מוס למדליק, ובכלל אחת התבניות ששווה לדבר עליהן בתוכנה. אז עולה שאלה, מה זה היחסים האלה בין המחלקות? מה אני יכול לעשות? איך אני יכול לקחת קוד ממחלקה א' ולהשתמש בה במחלקה ב'? הבעיות שאני מדבר עליהן הן בעיות בסגנון הזה. יש לי אובייקט קונטקט שהוא צריך להיות מסוגל, נניח רשומה בספר טלפוני, וקונטקט יצטרך להיות מסוגל לשלוח אימייל ואולי להתקשר, כאשר גם האימייל וגם הקוד של השיחות טלפון הם לא יהיו באותו הקלאס כמו הקונטקט. למה? כי אני לא רוצה לדחוף את הקוד יחד באותו הקלאס, כי אימייל משתמשים בו אולי בעוד הקשרים, למשל אולי משהו לא קונטקט רוצה לשלוח אימייל, יש אולי הודעת מערכת, למשל שיחת טלפון, שוב יכול להיות שיש מקומות אחרים או הקשרים אחרים שאני ארצה להתקשר בהם שהם לא קונטקטים, ולכן אני ארצה איכשהו לייצר את היחסים האלה. עולה השאלה איך אני עושה את זה. נגיד שהאופציה הראשונה שעולה על הדעת, או לפחות למתכנתים, אני חושב כשלומדים נגיד פקולטה לתכנות, זה ירושה. אנחנו אומרים, אוקיי, יש לי קוד של אימייל, יש לי קוד של פון, אני יכול לעשות שקונטקט יירש מאימייל וקונטקט יירש מפון, ואז כל הפונקציות האלה יהיו פה בקונטקט, וכל הפונקציות האלה גם יהיו פה בקונטקט. איך זה נשמע לכם? זה נשמע קצת עקום. זה נשמע קצת עקום מכמה סיבות. קודם כל, בגלל שקונטקט הוא לא באמת סוג של תוכנת אימייל, הוא לא באמת סוג של טלפון, אני רק רוצה שם את ההתנהגות. וקונטקט, אוקיי, עכשיו, ודבר נוסף, ירושה מרובה זה דבר שאנחנו לא אוהבים אותו
למשל בשפה כמו ג'אווה זה בכלל אסור, ב-C++ זה עלול לסבך אותך מאוד, ובאופן כללי, גם בפרל אגב, זה עלול לסבך אותך מאוד. אז נגיד ככה, התרחיש הזה, יהיו כאלה שיגידו בסדר, זה תרחיש לא מייצג. יש גם את התרחיש הקלאסי של person וstudent, נכון? שstudent לוקח מ-person וכולי, אבל האמת היא שבניסיון, שבמה שאני מכיר, רוב התרחישים המייצגים הם יותר כאלה מאשר כמו person וstudent, ורוב המקומות שאתם רוצים לקחת קוד מקלאס אחר, בקרוב, לא רחוק הרגע, שאתם תרצו לקחת קוד מעוד קלאס אחר ומעוד קלאס אחר ומעוד קלאס אחר. וכשהרגע הזה יגיע, אם עשיתם ירושה, אז זה הרגע שאתם יכולים להתחיל לזרוק את הכסף שלכם לתוך האסלה, כי אתם תצטרכו להתחיל לחשוב מחדש, או, אז מה בעצם? איך אני עושה ריפקטורינג לכל... וזה לא כסף. אז מוס נותן לנו שתי דרכים אחרות להתמודד עם הסיפור. הדרך הראשונה נקראת קומפוזיציה, והרעיון של קומפוזיציה אומר דבר פשוט, בואו נשמור בתוך קונטקט רפרנס לאובייקט אימייל, ובתוך קונטקט רפרנס לאובייקט פורם, ואז כשמישהו יקרא לפונקציה ששולחת אימייל, לפונקציה אימייל, אני אקרא לה על האובייקט הזה, וכשמישהו קורא לפונקציה קול, אני אקרא לה על האובייקט הזה. יתרון של הדבר הזה, זה כמובן שיש לנו הפרדה מוחלטת, הכל אקספליציטי, קל למצוא מה קורה למה. חיסרון של הדבר הזה, זה שאתם צריכים לממש בתור קונטקט את כל הפונקציות של זה, שיהיו כמו פרוקסי, ואת כל הפונקציות של זה שיהיו כמו פרוקסי. זה החיסרון. אבל לשמחתנו, החיסרון הזה הוא לא אמיתי במוס. מה הרעיון? מילת קוד בתוך האטריבוט נקראת הנדלס. הנדלס בעצם אומרת, כל פעם שהגיעה קריאה לפונקציה send mail על אובייקט קונטקט, אני רוצה לעשות לה forward אוטומטי, כלומר להפעיל באופן אוטומטי את הפונקציה send mail של האובייקט אימייל. כלומר, הנדלס אפשר לכם ליהנות משני העולמות. פעם אחת לבצע code sharing, הקוד כתוב פה, הקוד כתוב פה, אבל אתם קוראים לפונקציה על האובייקט קונטקט. קונטקט new, see send mail. הצלחתם לקרוא לפונקציה על אובייקט קונטקט. ודבר שני, שהרווחתם פה זה שקל לכם להרחיב את זה. אין שום בעיה שיהיו הרבה כאלה שאתם עושים הנדלס, אין שום בעיה שיתווספו עוד בעתיד, אין שום בעיה לקחת עוד פונקציות ממקומות אחרים. זה דעתי. זה אותה מידה של לכתוב אותה פונקציות בקלאסים של קונטקט תפעיל. כן, על הרפרנציה שלי של אימייל. היית צריך לכתוב הרבה פונקציות. נכון, לגבי התנגשות בשמות, ניתן להעביר פה הש רפרנס ואז לתת שמות אחרים. אם יש כמה שיש להם פונקציה send email, מה אני עושה? אז אני יכול לתת בהנדל הש רפרנס ולהגיד send email של זה, הוא יהיה לו שם כזה, אבל יש לך מקבל דבר שיש send green לאן במערכת? אני בוחר את השם שיהיה לפונקציה, כלומר אני בוחר את השם, אני יכול לבחור את השם הזה. השם פה send mail הוא אותו הדבר בדיפולט, אבל אני יכול גם לתת לו על זה. והדבר השני שאני יכול לבצע מבחינת ארגון קוד, הדבר השני שאני יכול לבצע מבחינת ארגון קוד זה הרעיון של רולינג. רול אומר דבר כזה, בואו נשים פונקציונליות מסוימת במקום מרכזי, במקום שהוא לא קלאס שאתם לא יכולים לעשות באינסטנציאציה, אבל בכל פעם שתשתמשו בו, הפונקציונליות הזאת בעצם תועתק לתוך הקלאס שלו. זה אומר, כל קלאס שנגיד עליו שהוא מממש את הרול, פונקציונליות פשוט תועתק אליו.
סוג של ירושה, אבל זה לא ירושה כי אין לי parent class ואין לי הבנה ואין לי פה את החשיבה בזמן הריצה לאיזה אובייקט אני רוצה, על איזה אובייקט אני רוצה להפעיל את הפונקציה, אלא בסך הכל מבעוד מועד, בזמן הקומפילציה, כל הפונקציות של הרול מועתקות לתוך כל קלף שמממש את הרול, ואז אני רואה. כמה מילים של סיכום, לא טיוטוריאל דיזיין. יש לי גם דוגמה של רולים, אבל נראה לי שעדיף כמה מילים של סיכום, ומי שירצה המצגת הזאת נמצאת למעלה בספיקר דק, אתם יכולים לשחק איתה. איפה? ספיקר דק. תגגל ספיקר דק. זה המקום המגניב הבא למצגות, הסלייד שיר הבא. ספיקר דק. אז כמה מילים לא טיוטוריאל דיזיין. אם יש לכם מערכת של יותר מ-1,000 שורות, תחשבו על אובייקט אוריינטד דיזיין, אם יש לך מערכת של יותר מ-3,000 שורות, תעשו אובייקט אוריינטד דיזיין. מוס מאפשר לכם להשתמש בכוח של פרל, כלומר לכתוב פחות ולהשיג יותר, שזה נורא נחמד, והעבודה כדי להשיג קוד נקי, קוד שיש בו פחות קוד ויותר, נגיד, פשוט פחות קוד, זה יותר כיף, זה שווה את זה, זה שווה את הכסף. שאלות. אפשר לערבב באותו פרויקט קלאסים כלומים? בוודאי, בוודאי. נגיד לקחת מוס ולעשות דלגיישן או כן, ניתן לעטוף במוס קלאס שהוא לא מוסי, וגם ניתן סתם לעשות דלגיישן ממוס לאובייקט רגיל ולהתקרות על מוס. מה הסיבות לא להשתמש במוס? מה הסיבות להשתמש? לא להשתמש. לא להשתמש? הוא לא קור, הוא לא מגיע עם פרל. חוץ מזה? הסטארט-אפ שלו, יחסית גדול. כן. לגבי הסטארט-אפ הגדול, אני רק רוצה להתייחס, יש אלטרנטיבות, למשל מאוס שנותן סטארט-אפ טיים הרבה יותר קצר. אבל שנייה, שנייה, לפני שאתה נותן את זה, בואו נשים במה זה יחסית הרבה. זאת אומרת, יחסית הרבה זה יכול להיות דקה, או חצי שניות, או 20 מילי שניות, מה ש... ה-use moose לוקח בערך שנייה. מהתכונה שלך. אם אתה כותב command line זה אמור להיות מאוד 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 מהיר, אולי שנייה זה הרבה. אם אתה כותב בתוכנת web, שרצה כל הזמן ברקע, שנייה זה חסר משמעות כי זה כל הזמן ברקע. אז קטליסט נגיד משתמש במוס כדי לספק לך הרבה יותר יכולות, שפשוט אומר שיהיה לך עוד שנייה אחת בהרצאה הראשונה, זאת אומרת רק בלהעלות את זה. זה חסר משמעות. כן, אז אני רק אחדד ברשותך, זמן עלייה קצת יותר ארוך של מוס עם אלטרנטיבות, יש די הרבה מימושים, אני אומר מוס פשוט כי כשם גנרי, אבל יש באמת די הרבה אלטרנטיבות למוס, די הרבה מימושים, תחפשו את זה בסיפן, זמן עלייה זה משהו רלוונטי עבורכם, אתה יכול לחפש בסיפן מימושים כמו מוס או אוס, כל מיני כאלה דברים מצחיקים שמימושים את זה, שיכולים כל אחד יש לו את העקרונות. בגדול, אם אתם מתלבטים לכתוב מוס או לכתוב קוד אובייקט אוריינטד ישן, אז די להתלבט, אין טעם, נגמר. ההתלבטות הזאת הייתה רלוונטית לפני 10 שנים, היא לא. יש לה הרבה דיפנדנסיז? יש דיפנדנסיז, אבל יש מאוס שאין לו דיפנדנסיז, נכון? תמיד אפשר לקחת את מאוס, אין לו דיפנדנסיז, הוא עולה מהר והוא נגמר. I'm not sure if I heard enough context, but I think it was about how does using moves affect my run. And basically what it does is make your start control a little slower. But what you get to do is like at the end of the class say something like package method make immutable, and then moves is going to take a lot of time to like, you know, study all the metadata, read you in a bit about the class, and try to compile methods that are as fast as they could possibly be, basically, like faster than you could write them by hand if you knew what you were doing. And it generates those really fast accessor methods and so on. And once you pay the initial startup cost of having to compile those, actually calling them at runtime, it's going to be pretty damn fast. It tends to be faster than what most people can write if they have to write accessors on their own. I hope that was like maybe related to Yeah, very much. Thank you. Okay, cool. אני אתרגם למי שזה, ברשותך.
אם אתם משתמשים במוס, יהיה לכם זמן עלייה קצת יותר ארוך, אבל בהחלט ניתן לעשות קצת טוויקים כדי לקבל run time יותר טוב ואחרי זה תעשו את פלוריאן והוא יגיד לכם מוס הרבה יותר מוס הוא יגיד לך יאללה, תודה לכם.